שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון שלי. אז היום אני עושה לכן את המראה הזה, מראה באמת חזק, דומיננטי, שחור, עם אייליינר שחור, ומראה שהוא באמת מאוד מאוד out there ומאוד רואים אותו, מאוד עם נוכחות, ונראה לי שאני הולכת לאמץ אותו לאירועים הבאים שלי, כי מזמן לא התאפרתי בצורה כזו. אז אם בא לכן לראות איך לעשות את המראה הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אני כמובן מתחילה עם פריימר, והפעם אני הולכת להשתמש ב-Idealist של אסתי לאודר, זה ה-Pore Minimizer. אני רוצה בעצם פריימר שהוא גם סרום ומעניק לחות, אבל גם מצמצם נקבוביות, וככה המייקאפ יישב לי הרבה יותר יפה על הפנים. למייקאפ אני הולכת להשתמש במייקאפ שחדש אצלי, וזה מייקאפ של בי קוסמיק, מותג האיפור של יוסי ביטון, והמייקאפ הזה נקרא Fluid Foundation WP Long Lasting, מייקאפ נוזלי עמיד במים, הגוון שלי הוא FL01, ואני מניחה אותו עם הביוטי בלנדר, כי אני רוצה, אני רוצה שכבה כלילה, לא כבדה מדי. למייקאפ הזה יש כיסוי בינוני גבוה, כלומר אפשר לבנות אותו על כיסוי הרבה יותר גבוה, אני משתמשת ככה בשכבה יחסית דקה, ובעצם המייקאפ הזה, הם מגדירים אותו מט, אבל אני חושבת שלטעמי הוא נראה יותר גימור טבעי כזה, פחות מט. אני באופן אישי אוהבת את זה יותר, שזה פחות מט, והוא נראה ממש יפה, הוא יושב מאוד יפה על האור. בשביל קונסילר אני הולכת להשתמש בטרו מט של לוריאל. והוא עוד שנייה נגמר לי, אז אני צריכה כבר לקנות חדש. אני הולכת לעשות מעט הערות עם ה-Double Wear Brush on Glow BB Highlighter של אסתי לאודר. אני ממשיכה עם הפנים ואני לוקחת את ה-BB קרים בגוון מדיום של פלור מר עם מברשת Expert Face Brush. אני מתחילה ליצור הצללות. ואני מטשטשת עם הביוטי בלנדר. לסומק עלה לחיים, אני הולכת להשתמש במוצר הזה, הוא נקרא פודרה מון BM02 של בי קוסמיק, של יוסי ביטון, וזה בעצם סומק הילייטר, יש לו, זה סומק מבריק, יש פה ממש, לא יודעת אם רואים את זה טוב, אבל יש כזה נקודות שמנת שהן טיפה יותר מבריקות, ונקודות ורודות כאלה, שיש בהן כזה הברקה זהבית כזאת, ומעין סומק טיפה יותר ברונזה אפילו, וממש אהבתי את המוצר הזה, אז אמרתי אני חייבת לנסות אותו. טוב, זו פעם ראשונה שאני משתמשת בו, והוא נראה פיגמנטי בטירוף. אני פשוט שמה אותו על תפוחי הלחיים, ומושכת לכיוון ההצללה. אני משתמשת במברשת 168 של מק, למי שתוהה. זו מברשת שהייתי בטוחה שהלכה לי לאיבוד, ומצאתי אותה באחד התיקים שלי, שלא נגעתי בתיק הזה שנים. אז זה בהחלט היה כיף. האמת שהסומק הזה נורא מזכיר לי, כאילו בגימור איכשהו יושב על האור, הוא נורא מזכיר את האורגזם של נרס. זה ממש מדליק. יש לו מעין הברקה זהבית כזאת, ממש ממש יפה, וזה ממש נראה כמו האורגזם. וזה כיף. הברקות הילו של איל מקיאז'. איזה יפה זה. תראו איך הסומק משתלב פשוט נורא יפה עם ההיילייטר. אומייגאד. אז עכשיו שסיימתי את הבסיס, אני הולכת לעשות את הגבות שלי מחוץ למצלמה, ואני אחזור אליכם עם איפור העיניים. אני מתחילה בהנחת בסיס לצלליות, ואני משתמשת ב-24-hour photo finish primer של סמשבוקס. ואני פשוט מורחת אותו עם הביוטי בלנדר על כל האפה. אז את האיפור שלי אני מתחילה עם הצללית הזו, זו צללית של מותג בי קוסמיק של יוסי ביטון, גם כן. צללית נקראת צללית יהלומים EMD3, צללית שחורה עם גליטרים, פשוט פיגמנטית בטירוף, מדהימה. כשראיתי אותה ועשיתי סוואץ' שלה, אמרתי, אני חייבת את הצללית הזו, והיא פשוט נראית מושלמת. ואני פשוט מתחילה לטפוח את הצללית על כל גלגל העין. בשביל צללית שחורה ועוד עם גליטרים, אין לה בכלל פול אאוט, זה פשוט מטורף כמה שהיא פיגמנטית ופשוט לא נופלת על הפנים. אז אחרי שהגעתי לתוצאה הזו, אני לוקחת את הפלטה של Too Faced, הצ'וקלט בר, ועם הצללית הזו שנקראת Triple Fudge, איתה אני הולכת לטשטש את הצללית השחורה. אז קודם כל אני מתחילה בלטפוח את כל הגוון הזה בשקע, אני רוצה אינטנסיביות של צבע.
ואז אני לוקחת את הצללית הזו, זה גוון בורדו, סגול כזה מאוד כהה, ועם אותה מברשת אני עוברת על הגוון הקודם. אני עוברת לצללית האהובה עליי, קוקו בר של מייקאפ גיק עם מברשת 221 של זויבה. ואני פשוט מתחילה לטשטש את הצללית במעבר. כאן בעצם העבודה שלנו מתמקדת, כאילו זה הכל בגימור, בטשטוש הסופי של הכל. זה השלב שבו צריך ממש להשקיע ולטשטש בעדינות. שימו לב שאני כמעט לא נוגעת באור, אני ממש משתמשת בקצוות של המברשת, לזה היא נועדה כאילו, אני ממש בקצוות שלה משתמשת בשביל לטשטש, אני כבר בלי חומר, אני ממש רק בנגיעות עוברת על הכל. לקחתי את קוקובר על מברשת דקה ואני עוברת על עפעף התחתון. אני לוקחת את הצללית קרם ברולה של מייקאפ גיק עם מברשת E35 של סיגמה ואני עוברת על קצוות האיפור כדי עוד יותר לרכך, עוד יותר לטשטש את האיפור. לאייליינר אני הולכת להשתמש באייליינר השחור של בי קוסמיק עם מברשת 317 של זויבה. עם מברשת קטנה ודקה אני הולכת ליצור את זווית היציאה שתהיה מאוד חדה ושפיצית. אני שמה את האייליינר גם בתוך קו המים ואני נכנסת עד הזווית הפנימית של העין. בזווית הפנימית ביותר אני יוצרת שפיץ קטן. ומתחברת לעפעף העליון. ואני תוחמת את העפעף התחתון עם האייליינר קרוב לקו הריסים. מברשת 322 של זויבה. עוד לפני שהאייליינר התייבש, אני ממש בלי חומר, טיפה מרככת אותו, טיפה מזיזה אותו, כדי להתחיל לעשן אותו מעט. לקחתי מעט מהקוקובר על המברשת, ואני עוברת מתחת לשחור, כדי לעשן אותו ולחמם את המראה. מברשת 221 של זויבה עם נגיעה של קוקובר עם קרם ברולה, אני מערבבת ממש נגיעה ומעיפה ככה את השאריות שלא יהיה לי הרבה, ואני עוברת בקלילות בעפעף התחתון. אני כן רוצה לעשן את זה עוד יותר, שלא יהיה קו חד, ופשוט קווים חדים כאלה מאוד מקטינים את העין ואני רוצה להגדיל אותה אפילו עוד יותר. גם ככה השתמשתי בשחור ושחור מקטין. אני חוזרת לצללית השחורה שהשתמשתי בהתחלה ואני טופחת שוב על העפעף כדי לקבל עוד יותר אינטנסיביות. מורחת מסקרה בעפעף העליון ובעפעף התחתון ואני משתמשת בטלסקופיק של לוריאל. אז במראה של היום אני לא הולכת עד בגריסים, ותודו שזה מפתיע. אני עוברת ישירות לשפתיים ואני משתמשת בשני long lasting liquid lipstick של אופרה, אחד בגוון פסדינה ואחד בגוון סאו פאולו. ושני הגוונים האלה יוצרים את הגוון המושלם לדעתי, לפחות, של קיילי ג'נר. אני העליתי לא מזמן תמונה לאינסטגרם של שפתיים, שאמרתי שזה הגוון המושלם של קיילי ג'נר, אז זה פשוט זה. אני מתחילה במריחת פסדינה על כל השפתיים. אז ככה נראה הפסדינה על השפתיים, ועכשיו אני לוקחת את הסאו פאולו ואני שמה במרכז. ואני מערבבת מעט עם האצבע. אז זהו להפעם, זה המראה שלי, אני מקווה שאהבתן ונהנתן, וכרגיל, אתן יודעות מה לעשות, לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ ולהשאיר לי תגובה מתחת לסרטון עם בקשות, שאלות וכל הדברים האלה, אני משתדלת לענות לכולן, וזהו, תודה רבה שהייתם איתי גם הפעם, אוהבת אתכם מלא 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 מלא, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ביי! טוב, אנחנו בסופר, קונות דברים לעשות לזניה. חלבית.
לזניה חלבית, אני אוהבת חלבית. מה את צריכות אחת? פאדומי. קיצור, אנחנו הולכות לעשות לזניה. ורגע שאני לא אוהבת כמה איתן. חם רצח, נראה לי כל האגב שלי לא...